Era uma sociedade, ela vem assim, etc. צהריים טובים, קודם כל תודה על ההזמנה, אני שמח להיות כאן, אני חושב שזה גם מחקר מרתק, גם יום מעניין וחשוב. לפי התוצאות של המחקר היו רלוונטיות לא רק לאסונות מתגלגלים, אלא גם לאירועים אזרחיים של נפילת בורסה, נפילת בנקים ודברים אחרים, לדעתי יש איזשהו קו דומה בין התוצאות השונות לדברים שהם לאו דווקא אסונות. אני התבקשתי לדבר על אירוע אחר, גם הוא אסון עם אסונות שהתלוו אליו, אפשר לקרוא לזה אסונות מתגלגלים, לקחת את האירוע הזה של אירוע רעידת אדמה בנפאל מ-2015 ולנסות להסתכל דרך האירוע הזה על אסונות מתגלגלים. ואני אשתף אתכם בחוויה שלי יצא להיות בה כסגן מפקד המשלחת, משלחת גדולה של פיקוד העורף, יחד עם מקרפ"ר, משלחת רפואית ובתחום החילוץ. אנחנו נכנסים לאירוע הזה למעשה למדינה שהיא מדינה ענייה, מדינת עולם שלישי, 30 מיליון תושבים. סך הכל רואים גם בעיניים שנכנסים של האנשים. אירוע טראומטי וקשה, רעידת אדמה קולוסיאלית, קרוב ל-9,000 הרוגים, קרוב ל-20,000 פצועים, ועוד הרבה מאוד, לפחות בשלבים הראשונים, נעדרים, אנשים שנפגעו. ואני אזכור בפניכם את האירוע הזה באמת בקצרה, זו הרצאה של קרוב ל-2 שעות, אזכור באמת בקצרה כדי שננסה לחבר את זה וללמוד דרך האירוע הזה, על מה לפחות לתפיסתי נכון לעשות גם אצלנו במדינה וגם כשאנחנו יוצאים החוצה למדינות אחרות ולשמחתי יוצא לפיקוד העורף, לצה"ל, למדינת ישראל לסייע בלא מעט אירועים. אז עם זה אני אדבר, רעידת אדמה, גם סקירה קצרה ונתונים, פעילות צה"ל במשלחת, אני אתייחס לשלושה מאמצים, למרות שהיו שבעה ואלה לשלושת המרכזיים. בסוף מעט שקופיות, אני השתדלתי ממוקדות ככל שניתן להקשר של היום הזה. אני בכוונה פותח בתמונה הזאת שהיא אולי מעט לא ברורה במה רואים כאן, ואני אשרטט את זה מסביב, שהיא אולי תמונה שווה 1,000 מילים לאירוע הזה. זה מפולת בוץ שנקלע אליה מקומי, נפאלי, פשוט נקבר באדמה. היו 26 מקולות כאלה בנפאל, חלקן מחקו כפרים שלמים. יש נעדרים עד היום, כאלה שלא מצאו אותם, אור אסרף, זיכרונו לברכה, נקלע למפולת כזאת. אחד הישראלים שאיתרנו מתוך 188 ישראלים שהמשלחת נתבקשה בין משימותיה גם להתעסק עם זה. אז אני בכוונה פותח בזה כדי לתת איזשהו מושג. כשאנחנו מדברים על רעידת אדמה ואירועים קשים, ויש פה גם אבלנש, שזה גלישת שלגים באברסט, וגם שם היו אירועים מסוגים שונים, גלישת קרקע במפולות של דרדרת של סלעים בגודל של עשרות מטרים, ורעידת אדמה, כמו שאנחנו מכירים, של קריסת מבנים, הכל היה שם, מכל הסוגים, מכל המינים, כמו שאמרתי, נפגעים רבים. אז רקע כללי לאירוע, בלי לדבר יותר מדי על נפאל, והמבנה והמגנונים ואיך הממשלה עובדת עם הצבא, איך בכלל הוקמה נפאל דרך איזשהו רצח פוליטי, ויש שם שרשרת של אירועים שבונים מדינה ענייה בלי משאבים, בלי ים, בלי יצוא, יבוא, מצפון סין, מדרום הודו, שזה דרך אגב תרחיש חוץ למלחמה, הודו, לזה מתארגנים כצבא. מי ששולט במדינה זה בעיקר הצבא, הפוליטיקאים שם, יש פוליטיקה ומבנה שהוא כביכול מודרני, כביכול דמוקרטי, אבל בפועל ראינו שזה לא בדיוק עובד כך. אז ב-25 לאפריל 2015 בשעה 11:56, רעידת אדמה בעוצמה 7.9,
כעבור שבועיים וחצי, ממש יום אחרי שאנחנו עוזבים את נפאל, רעידת אדמה נוספת ב-7.4, שמייצרת שם מספר נפגעים נוסף, אתם יכולים לראות 2.9 מחוסרי מיליון, מחוסרי קורת גג, זה 10% מתושבי נפאל. עד היום יש מחוסרי קורת גג, שנה אחרי האירועים, רוב מחוסרי קורת הגג נשארו כפי שהם ברחובות. האירוע הזה עלה למעלה מעט, יותר מ-4 מיליארד דולר. הכספי סיוע שהגיעו למדינה, 4.1 מיליארד דולר. כלומר, כל כספי הסיוע יכלו לחסות את גודל האירוע הזה, בגלל מנגנונים, ניגע בזה בהמשך, ועיכובים ממשלתיים וחוסר היערכות, ומנגנונים פרקטיים של חוקתיים, של איך לנתב את הכסף הזה עם שחיתויות ודברים אחרים. העסק הזה נשאר כפי שהוא, שנה אחרי, זה לפחות מהעיתונות, אבל עד היום יש מחוסרי קורת גג, כמובן בעוני מחפיר וכו'. אלה האזורים כפי שנפגעו, אזור קטמנדו, שם היה עיקר הרעש, צפון מערבית, כבר היקפים של 7.8, 7.9 בסולם ריכטר, בסך הכל המרכז, אזור קטמנדו, זאת גם עיר הבירה, לשם אנחנו הגענו ושם התחברנו לצבא, צריך להגיד, בדרכים לא דרכים, כמו שישראל יודעת, בחוצפה האופיינית לה, נחתנו במקום שאסור היה לנחות, נחתנו בלי אישור, נחתנו עם בויינג 747 במנחת שקוצר כמה שבועות לפני ב-400 מטר, עם אומץ לב רב של טייסים. ויש עוד הרבה דברים ככה שגם אני לא אספר פה וגם לא סופרו על אירוע יוצא דופן של משלחת של 262 אנשי צבא עם משרד חוץ שכבר מחכה במקום ואירוע באמת יוצא דופן. אז כמו שאמרתי, זה היקף המשלחת, 122 חיילי בתי חולים שדה. צריך להגיד שבית חולים, כפי שנשלח לשם, זה בית חולים אומנם באוהלים, אבל מהמתקדמים שיש במדינת ישראל. חלק מהפסיליטיז שיש בבית החולים הזה, אין אותה בחלק מבתי החולים במדינת ישראל. עם הרבה מאוד יכולות מתקדמות, חדרי ניתוחים, מעבדה, וגם בזה אני אפרט בהמשך, 3 מטוסי חיל האוויר שעושים פה נגלות גם של ציוד וגם של לוחמים, 2 מטוסים ספורים, סך הכל 95 טון ציוד, וכמובן כולל ציוד חילוץ, בית החולים שיש לו משקל רב, מים, אוכל וכל מה שנדרש. אז אתם יכולים לראות, זאת המפה של קטמנדו, הנחיתה בחלק המזרחי שלה, ולפני כן שלחנו במטוס אזרחי קטן כוח חילוץ, כוח חלוץ, שהמטרה של כוח החלוץ היא לגשש, להתחבר לממשלה, להתחבר לגופים הצבאיים, לקבוע את מקום נחיתת המשלחת, לקבוע את מקום שהיית המשלחת, לעשות את כל ההכנות המדהימות כדי לקבל את המשלחת, ובלי להתעכב יותר מדי, לקחת את הגוף העיקרי ולשים אותו במקום שאליו הוא מיועד. אז אתם יכולים לראות בחלק השמאלי, התמקדנו ליד בית חולים מקומי. צריך להגיד פה שבית החולים המקומי, רק כדי להבין את היכולות של בית החולים, העביר אלינו כמעט את כל הנפגעים, מבינוני וצפונה, להמשך טיפול. יש כאן בקהל כאלה שמבינים את זה טוב ממני, אבל כשבאים בשבועיים לנתח אנשים, לא עושים פרוצדורות של מה שיעשו בארץ, בניתוחים שחלקם מבינים כבר בניתוח הראשון שצריכים לעשות כאן עוד 5-6 ניתוחים, ואחרי זה ניתוחים פלסטיים. שם הפרוצדורות הן הרבה יותר מורכבות, וקבלת ההחלטות שם הוא שחור או לבן. אם צריך לקצר למישהו רגל ב-3 סנטימטר, ולהשאיר אותו בחיים, אז מקצרים לו ברגל, כי מבינים שעוד שבוע, שבועיים, 3 שבועות, המשלחת נדרשת לעזור, וצריך להשאיר אותו בחיים. ככה נראה בית החולים, וככה נראה בעצם המחנה של המשלחת. אז בחזית קרוב אלינו לתמונה, אז רואים את בית החולים, ורואים הירוקים. אחר כך אוהלי המגורים של צוות בית החולים, אחר כך אוהלים של חדר אוכל, חמל, דברים שהוא ככה זה תוך כדי הבנייה ממש ביום הראשון של ההקמה, רחוק יותר חדר האוכל, וככה הדברים נראים. מאמץ החילוץ, אני אדגיע ככה בקצרה על המאמצים השונים, אז אנחנו גם כעבור יומיים, צריך להבין, מי שמכיר פה את עולם החילוץ ומול המערכות האזרחיות שמנגד, גם כעבור יומיים. כעבור יומיים, למרות שחולץ כאן בן אדם כעבור שבוע ב-101 מהריסות בחיים, נפאלי,
כעבור יומיים הסיכויים למצוא חיים הולכים ומתמעטים. אנחנו לקחנו בחשבון גם את שיטת הבנייה, שהיא בנייה בלבנים, שיש פה מצד אחד יתרון, שאתה יכול למצוא יותר אנשים בחיים, כי נפילה של קיר לבנים זה לא כמו נפילה של קיר בטון. היתרון של קיר בטון זה שהוא מייצר הרבה פעמים חללי אוויר, שמתחתם הרבה פעמים יש לחוגים, אז יש לזה יתרון, יש לזה חיסרון. אני אגע בכמה שקופיות כדי להמחיש את שיטת הבנייה. מי שנקלע בדרכו מתחת לבניין הזה מצד ימין, והקיר הזה התמוטט עליו, כנראה שהוא לא ישרוד ולא יישאר בחיים, מצד אחד. מצד שני, אם עברו לידו עוברי אורח, בעבודת ידיים של חצי שעה אפשר לפנות פה את הבלוקים האלה, את הלבנים האלה, ולטפל בפצועים. מי שנתפסה לו הרגל, אז יכול להיות שהוא שבר את הרגל, או במקרה הגרוע יותר נקטעה לו גפה, אבל הוא נשאר בחיים. ולכן, כשאנחנו מגיעים לנפאל, אנחנו מוצאים אחד מהשניים. או כאלה שנגברו חיים ומתים, או כאלה שיש להם פגיעות גפיים כאלה ואחרות, כולל מצבים של כבר ריקבון ומצבים של קטיעות ומצבים מורכבים יותר שאנחנו כבר טיפלנו בבית החולים. ומעט מאוד לכודים חיים, מה שאנחנו מכנים, כאלה שיש עליהם מודיעין, שאנחנו יודעים שהם נמצאים בכיס אוויר כזה או אחר, באיזשהו בית שהתמוטט, ועכשיו עם כל היכולות של פיקוד העורף ושל המחלצים, מגיעים לשם ומחלצים אותם בחיים. היו שם עוד לא מעט משלחות, ניסים במקומות אחרים, משלחות חילוץ, שטיפלו בשעות ובימים הראשונים לצידנו. אפשר לראות פה בניינים שהעמודים למטה קרסו, החנויות מתחת נמחצו, אבל הבניינים נשארו עומדים. קריסה של שכבות נוטות, כמו שאנחנו מכנים את זה, אפשר לראות פה את הרצפות, התקרות שנוטות על הצד, אז גם פה יכולים להימצא כאן כיסא אוויר מתחת לרצפה, אם היה שם איזשהו שולחן או מיטה או חפץ כבד שמישהו נקלע מתחת, במקומות האלה היה ניתן למצוא חיים, בתים שקרסו באופן חלקי, גם פה החלק התחתון, איפה שהעמודים בדרך כלל נמחץ כמעט לחלוטין, והבתים נשארו נטועים. מי שנמצא בבית שזה יכול להיפגע, יכול להיפצע, אבל לפחות בקומות העליונות הסבירות למוות הוא קטן יחסית. בית החולים, סך הכל 80 שעות להקמה מלאה, כמובן שהתחילו כבר במיון שנבנה בתוך איזשהם שתי חניות מסמכה, סך הכל 1,600 מטופלים, שבועיים וחצי על ידי המשלחת, פצועים כתוצאה ישירה מרעידת אדמה, 30% סך הכל, כלומר הגיעו לנו לא מעט פצועים, מחלות מסוגים שונים, כל מיני דברים שקרו עוד לפני רעידת אדמה, בסך הכל בית החולים טיפל באותם אירועים, בסך הכל 85 ניתוחים, להתעניינותי האישית, יצא לי להיות בחלקם מרשים, גם באופן כללי, אבל גם בקבלת ההחלטות ובפרוצדורות שנדרש רופא לקבל במצב כזה שהוא יודע שהיום הוא עושה ניתוח ומחר עולה על מטוס חזרה לארץ, זה החלטות אחרות, לכן הדבר הזה היה גם חשוב וגם מעניין, 8 לידות, כ-150 טיפולים בממוצע ביום. לקחתי מהאום, צילום מסך מאוד מרשים בעיניי, גם עושה לנו כבוד, סך הכל 122 מטפלים שצהל מדינת ישראל שלחה לנפאל, אתם יכולים לראות מי הבא בתור, כל המדינות ששלחו, ואני חושב שהדבר הזה, שוב, תמונה שווה 1,000 מילים, עושה לנו גם כבוד, וגם בעיני הנפאלים היה מאוד מאוד משמעותי. את בית החולים השארנו כפי שהוא, לקחנו את הציוד הרלוונטי שנדרש להחזיר, השארנו שם אוהלים, השארנו שם לא מעט ציוד רפואי, כדי שהמשיכו להשתמש בזה. מספר תמונות, זה המנחת עם מקומי שהונחתה על ידי הצבא שם, מיד אחרי הלידה, תינוק, זאת המעבדה, המעבדה הזאת עשתה הכל, מבדיקות דם, בדיקות שתן וכל מה שצריך, כולל, סלחו לי, להוציא מראש של אישה שהייתה הפוכה 3 ימים צמודה לאדמה, תולעים שפשוט כבר התחילו לרכב לה בראש, היא הייתה בחיים, אבל התחילו רקמות להסתדר על הראש, והמעבדה הזאת עשתה כל מה שמעבדה נדרשת לעשות.
טיפול בטיפול נמרץ, כל המחלקות השונות היו בבית החולים הזה, זה המיון, אישה מגיעה עם הילד, מקבל טיפול, ללא הבחנה כזאת או אחרת, דיברתי על ניתוחים מורכבים, אז פה החלטה, אם לקטוע את הרגל, או סלחו לי על הפלסטיקה, כן? או פשוט לקחת את הכף רגל, לקטוע מעט יותר ולמשוך את האור ולסגור את העקב. החלטה, פרוצדורה רפואית, כדי להשאיר את הבן אדם הזה עם עקב כדי שיוכל ללכת. כי אם היו עושים לו פרוצדורה אחרת, אז נדרשים עוד מספר ניתוחים, מה שלא היה פה אותו בן אדם מקבל. וסביר להניח שבהמשך היה מגיע לריקבון וקטיעה ועד כדי סכנת חיים. בקצרה, מאמץ איתור על ייחודים הישראלים והמטיילים, סך הכל 188 ישראלים שמטיילים בכל רחבי נפאל. היה פה אתגר מודיעין תקשורתי מאוד משמעותי, קודם כל ליצור איתם קשר. פה צה"ל פתח פיקוד העורף יחד עם משרד החוץ, יחד עם המשפחה של אור אסרף והחברים שלו מצוות אגוז. ממש חמ"ל, זה כל דבר שמתעסק רק עם הישראלים, לצד הרבה מאוד אירועים, כמו שתיארתי על נפאל. הדבר הזה הוא אירוע משמעותי, לשמחתי אנחנו הבאנו את כל 187 ישראלים, עברו, חולצו, ולצערנו, גם אור אסרף זכרו לברכה, אבל הבאנו אותו לקבורה במדינת ישראל עם משפחתו, אירוע שגם עליו אפשר להקדיש פה לא מעט בדיבור. מאמץ הסיוע האזרחי, והוא כבר פונקציה של אירועים מתגלגלים, ואיך המדינה, כמו מדינת ישראל ומדינות אחרות, יכולות לסייע המון, לא רק בתחום החילוץ, אלא גם, ואני אומר פה בעיקר בימים, בשבועות הראשונים, במאמץ הסיוע האזרחי, אז אתם יכולים לראות מה עשינו כאן בלי להיכנס פה יותר מדי, מיון מבנים על ידי המהנדסים שלנו, בתי חולים, בתי ספר, כדי להחזיר את המצב לקדמותו ולנסות להחזיר פה לשגרה. זה ככה ראיתי בשקפים הראשונים, ממש בבוקר שהציגו, את שלב השיקום, ששלב הקצר טווח הוא אחר. אני חושב שהוא קורה תוך כדי. שלב השיקום הקצר טווח, בכל אירוע, הוא צריך לקרות תוך כדי האירוע ולא לאחר האירוע. כמובן, השלב השיקום הארוך טווח הוא כבר קורה אחרי האירוע. 130 טיפולים רפואיים בקהילה, בצוותים רפואיים שהסתובבו בכל רחבי נפאל, בכפרים הנידחים, חלוקת אלונים, אני ככה תוך כדי השקופיות, אני אגע בזה, זה ממש יומיים. אחרי שהגענו, כבר רואים שיוצאים מחוצה לשווקים, אם זה באיזושהי בסטה מקומית, או אם זה כבר איזושהי חנות שלא נפגעה, או כבר פותחים ומנסים לחזור לשגרה, יש כאן אנשים שחוקרים את כל העניין הרזיליאנס, חוסן חברתי, וצריך להגיד שמדינה כמו נפאל, עם כל הצער והאובדן, חזרה מהר מאוד לשגרה. אנחנו ראינו את זה, אירוע מרתק. ניסיונות חילוץ על ידי מקומיים, אתם יכולים לראות בצד שמאל, מסוריות, לא מן פטישים, בצורה מאוד מאוד פרימיטיבית. עשינו פעילות הפגה, 700 ילדים, הגיעו יחד איתנו משלחת של ליצנים רפואיים, 5 ליצנים רפואיים. זה היה משהו מאוד יוצא דופן ו... חשוב. אנחנו לקחנו, אפרופו אירועים מתגלגלים, וניתחנו תוך כדי האירוע מהם המצבים הבעייתיים שיכול אזרח עכשיו להיקלע לבית שהוא מגיע אליו, כי יש לו שם שעון ויש לו שם כסף ותמונות ודברים שהוא רוצה לקחת מהבית שיתמוטט. הוא יכול להתחשמל, הוא יכול להיפגע מגז, הוא יכול להיפגע מכמובן חפצים חדים או קירות שיכולים להתמוטט עליו. ולכן יצאנו חוברת יחד עם מישהי שגרה בנפאל שנתיים, חוברת בנפאלית, את החוברת הזאת לא יכולנו להדפיס בנפאל כי לא היה איפה, שלחנו אותה לטורקיה, אני מזכיר שטורקיה אנחנו לא ביחסים לידי מה בתקופה הזאת, שלחנו את זה לטורקיה, התפסנו את זה ב-5,000 עותקים, והחזרנו את זה חזרה כעבור יומיים וחילקנו את זה פשוט לאזרחים, חוברת שבוודאי תרמה להצלת חיים גם בעניין הזה, דיברתי עם בתי הספר ובתי החולים. שתי שקופיות אחרונות ובזה אני אסיים. מההבנה שלי וככה אחרי שבנינו את המצגת לקראת הכנס הזה, מה אני מבין? צריך לעשות הבחנה בין מדינת עולם שלישי, מדינה מערבית, לבין מדינה פרימיטיבית עם שיטת הבנייה, עם היכולות ההנדסיות של התרבות, שפה, דת, הרבה מאוד דברים ייחודיים למדינת עולם שלישי, בטח מדינה כמו מדינת נפאל.
לבין מדינה מערבית עם כל היתרונות והמשמעויות שיש במדינה כמו מדינת ישראל. מנגנון השלטון ופוליטיקה, אני מתייחס לזה גם פנים וגם חוץ. דוגמה, דיברתי על זה ככה תוך כדי, שנה אחרי, הכסף קיים, הכל נמצא, קבלת החלטות, מנגנונים שלא עובדים, שיח וחוסר תקשורת בין צבא, עם והפוליטיקאים, מקשה מאוד על, החזרה לשגרה. שיטת בנייה, דיברתי, יש עד היום מבנים שקרסו, מקדשים, אזרחים שהחליטו לבנות מחדש את המקדש, כי זה בסוף לבנים, אוספים אותם, שמים טיט ובונים את זה מחדש, כשלטונות לא עשו כלום. זה כמובן מצב קיצוני, שגרה במצב של כאוס. אני למדתי גם האירוע הזה וגם האירועים אחרים, לא מחכים לסוף האירוע, מתחילים בטיפול בשגרה מההתחלה. ולצד הגופים המטפלים הרפואיים, ולצד הגופים שמחלצים, ולצד מי שמתעסק עכשיו, כאן ועכשיו, ולחלץ אנשים ולטפל גם רפואית, צריכים להיות המנגנונים, ולשמחתי במדינת ישראל, אני חושב שהתקדמנו משמעותית בעניין הזה, שכבר מטפלים בשגרה תוך כדי הכאוס. תוך כדי ברגן כבר מתחילים להתעסק בשגרה, וזה נכון, כפי שנאמר כאן, בנושא אחר, בהקשרים המדינתיים, בהקשרים של רשות מקומית, ועד אחריות על הקהילה, פגיעה בתשתיות. אז היו שם הרבה מאוד תשתיות שנפגעו, אני לא אדבר על כולם, אז קריסת צירים, ניתוק כפרים, היו שם כפרים שלא הגיעו להם במשך שבועות. ומי שהגיע אליהם זה רגלית, היו כאלה שבכלל לא יצרו איתם קשר מתוך חוסר תקשורת, פער במידע, פער ביכולת לטפל, בעיות סניטריה, זיהום מים, פערים בחשמל, בתי חולים, שאיבת מים, והדברים שמתערבבים ביניהם, תשתיות מים, מחוסרי קורת גג, דיברתי, 10% זה מטורף, זה הרבה מאוד. דרכי טיפול, בכך אני אסיים. אז פנים, אני אומר אותם, להתחיל לעשות מהתחלה. כשאנחנו מנחים את מה זה אומר עכשיו לשקם מדינה, תזכרו, זה אירוע עמוד ענן, דירה אחת נפגעה בראשון לציון, שנה, לקח שנה למדינת ישראל להחזיר את הבניין הביתה. וזו דירה אחת שלא לדבר על פגיעה רחבה הרבה יותר, ולכן המיתוח צריך להיות מהסוף להתחלה. תיאום ציפיות עם האזרח, דיבר על זה כאן ראש רח"ל בבוקר, לאזרחים יש אחריות. בארצות הברית, כל אחד שיש לו שלג, הוא נדרש שיהיה לו גנרטור, הוא נדרש שיהיה לו כף לפנות את השלג בחוץ, הוא נדרש לצאת החוצה לפנות את השלג עד הפח ועד הרחוב. וזה דברים שהם, עוד פעם, החלק אולי פחות יפה במדינת ישראל שצריך לטפל בו. סיוע חוץ, כשאנחנו יוצאים למדינה בחוץ, אנחנו צריכים להסתכל על עוד דברים, לא רק חילוץ ולא רק רפואה. יש למדינת ישראל יכולת לתת ייעוץ על דברים אחרים, כמו איך להחזיר את המצב לשגרה, ייעוץ ארגוני, פיננסי, אפרופו כל מה שקורה בנפאל, שיקום תשתיות, שיקום חברתי, חוסן, דברים שאנחנו היום, בין היתר וגם במחקר הזה, יודעים טוב יותר ויודעים לתת מעצמנו. עד כאן, תודה. איציק, אפשר משפט אחד, אם בכלל הייתה אינטראקציה מול הרשות המקומית במחקר הזה? מול מדינת נפאל הייתה אינטראקציה, אבל צריך להגיד מאוד פוליטית, לא פרקטית. כל האינטראקציה הייתה מול הצבא. הצבא גם, צריך להגיד פה, דאג לעצמו. המטופלים הראשונים היו המשפחות של הקצינים בצבא. מדינה אחרת, מדינה שהיא נקראת מדינה פדרלית דמוקרטית, אבל היא קצת מזה וקצת מזה, ולא בדיוק אירוע מורכב. כן, תודה.